ערב טוב לכל מי שהגיע. יחד איתנו עומדים היום אלפים בעשרות ומאות צמתים ברחבי הארץ. כולנו כאחד, בכל מקום, באנו לומר דבר אחד, פשוט, ברור, קריטי. אנחנו רוצים מדינה יהודית. לא חיכינו 2,000 שנה בגלות כדי להקים פה את מדינת כל אזרחיה. לא עלינו ארצה מכל קצות תבל כדי לבנות פה את מדינת שני לאומיה. לא שחררנו את העיר העתיקה ואת הר הבית כדי לתת אותם לשליטת התנועה האסלאמית. לא הלכנו לקלפי כדי שיגנבו את הקולות שלנו ויתנו אותם לתומכי מחבלים. זאת גניבת קולות, זאת גניבת דעת, זאת גניבת חזון הדורות, חלום הדורות של העם היהודי. זאת גניבת המאמצים והמסירות של עם ישראל לדורותיו. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אנחנו לא מוכנים שאנשים שהלכו והבטיחו שהם לא יקימו ממשלה עם התנועה האסלאמית, יעשו את זה מעל הראש שלנו. אנחנו נגיד להם בשום פנים ואופן לא. אנחנו רוצים מדינה יהודית. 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 בנט, תתפטר! לא רוצים אותך יותר! בנט, תתפטר!